שם מקמה. מפקירה, הפנתר השחור, זכה לכינויו בזמן שהפקיר את שני חבריו שניסו להרים קול הגדול מהטיק טק. בלו, מוכר גם כבלו אדום, זכה לכינויו לאחר ששתה 35 פחיות בלו ב3 דקות. וואלה מפקירה, תראה מה זה, זה גור אשכנזים זה. וואלה, מה זה? זה אשכנתוז לגמרי, מה זה הדבר הזה? יאללה, איזה אשכנזי. תראה מה רשום פה, קוראים לו, יש לו עליו שם. מה זה? מוגלי. וואלה, מה זה מוגלי? זה שם של אשכנתוזים זה. בוא נקרא לו ככה שם עסלי, כמו שאנחנו אוהבים, מושלי. וואלה, מושלי זה שם של גבר, זה תינוק נדיר אחי, זה יהיה גבר. זה תינוק כמו אח. זה תינוק כמו אח, זה יהיה גבר. מושלי פרץ, מושלי פרץ. אנחנו נלמד אותו כל מה שהוא צריך לדעת, ואפילו יותר. איזה אח. זה אח כמו אח זה. איזה אח, יאללה בוא נלמד אותו, בוא. יאללה בוא. בוא אחי. כעבור 15 שנה. יאללה אחי, מה שלימדנו אותך אחי, איך להתחיל עם בחורה אחי. יאללה, בדיוק, כמו שתראינו לך, בדיוק, קדימה. אחי, זה נדיר, נדיר. אשריך. אשריך אחי. אוקיי אחי, עכשיו שיעור, אתה תלמד איך שהחבר'ה רוקדים. אחי, ככה אנחנו רוקדים אחי. אתה תלמד את זה, קדימה. משתוללת ורוקדת כולם מסביבה. הנה אני ים, קצב מטורף, כל הרחבה בוערת, אני נשרף. יאללה אחי היית לנו בן כמו אח, גידלנו אותך יפה, עכשיו אתה עולה לכיתה י'. וואלה, גדלת נדיר אחי, נדיר, אחי, בן כמו אח. אחי, אתה בן כמו אח. וואלה, אבל עכשיו הגעת נדיר, מצוות, כיתה י', אתה עובר ככה לבית ספר במזרח, בקיבוצניקים. תיזהר אחי. לא, שלא תשתכנז לנו אחי, תהיה שקנוז. שלא תשתכנז, אחי, שקנוז. לא, אתה תישאר לנו בן כמו אח אחי. אחי, כל הכבוד. אשריך. אשריך. שם בקיבוץ מושלי חוקר את סביבתו החדשה. כתבתי לה פרח וחמצוץ, שנה מסירה עברה בדירה, כל יום חגיגה ומסיבה, והבחורה שלי שקטה מושלי פוגש את המקומי. ואנחנו כאן רוקדים אצלי במיטה, את נמרה, שילמתי לך כסף 70 לשעה. מה זה? מה זה? פה הולכים או עם רדבק או יחפים. מה זה? יארס? יארס? אין לך בושה? יארס? יארס? תעוף ובא, תעוף! חזיר דגול! כן, חזיר קשוח! או, חזיר דגול! כן, חזיר נפלא! או, חזיר דגול! כן, חזיר דגול! או, חזיר דגול! מה אתם עושים? אנחנו מתפללים לחזיר! וואי, אחי, זה נדיר, חזיר זה נדיר, אחי, מה זה גדול, זה נדיר. שיקצה! מי את? אני חנה, מי אתה? אני מושלי פרץ. למה נתת לי כאפה? ככה לימדו אותנו, להראות אהבה. מה את עושה? ככה אצלנו מראים אהבה. אני יכול גם? כן. המון המון דברים
תהי בריאה. עשו לי מוזיקה, אני לא יכול ככה. חפש תמיד רק את הטוב שבאמת לחוץ לדוב, ושכח את הצרות שבחיים. חנה, מי אתה? ככה ואז ככה. מי את? אני חנה. לשלם המיסים